לידיעתכם, השיעור ביום ראשון יהיה כאן. אין לי עוד הדגמות, הדגמות יטילו בערך בשיעור שבוע שלישי. אנחנו מוכנים להטיל עוד פעם, כשידליקו את הטלוויזיה שם. טוב, אז עכשיו, הבעיה שאני רוצה לגשת אליה עכשיו, זה הבעיה של הקרניים האלה שבורחות מהדשה השנייה. וזה לא רק בעיה שאני מצייר את זה על הלוח, זה בעיה אמיתית, שבדרך כלל הדשות גדולות הן מאוד יקרות, ועדיף להשתמש בהדשות קטנות. ואנחנו עושים מאמץ להביא את כמה שאפשר מהקרניים דרך ההדשה הזאת, על ידי תוספת של הדשה שלישית למערכת המשקפת. ואני מראה לכם את זה לא בגלל זה שבמקרה הזה זה נורא חשוב, אבל זה מראה לכם עיקרון חדש. כל הדוגמאות האלה הם להציג עקרונות. האישון יציאה ומפתח הכניסה וכל זה, אני רוצה שתכירו את המושגים. אז עכשיו, במקרה הזה, אתם רואים שאם יכולתי לכופף את כל הקרניים האלה בהזרה לקראת הציר, יותר מהם היו נכנסות דרך העדשה השנייה. אז אנחנו בונים משקפת, וזה בדרך כלל ככה אתם מקבלים המשקפת, שיש מרחק F לכאן, מרחק F קטן לכאן, ויש עוד עדשה שיושבת בדיוק או מאוד קרוב למישור המרכזי. ועכשיו, בואו נראה באופן איכותי מה קורה. כאן זה מתחיל להיות קצת קשה לקוב אחרי כל הקרניים בדייקנות. אני אקח קבוצת קרניים שבאות בזווית הזאת, בדיוק לקצה של העדשה הזו, כך שאם היו ממשיכים, הם היו מפספסות את העדשה השלישית. והקבוצה הזו היא מתמקדת על העדשה. אז העדשה הזו אין התפקיד בהדמיה בכלל. אבל עכשיו, הרעיון של העדשה הזו היא למקד את העדשה הזאת על העדשה הזאת. זאת אומרת, הקרן המרכזית תמשיך בצורה כזו, ואז אני אקבל עוד קבוצת קרניים ככה. עדיין, עכשיו הקרן הזאת היא באמת עוברת דרך המרכז, תמשיך ישר, ו... יוצא בצורה כזו. זווית אלפא כאן, מינוס, עכשיו זה פלוס אלפא, בסדר. ויש לי כאן זווית של מינוס בטא, כאן. בדיוק אותו שיקול שהיה לנו קודם. המרחק הזה הוא F כפול. המרחק מכאן עד לכאן, זה F כפול אלפא, שווה ל-F כפול, מינוס F כפול בטא. זאת אומרת, לא שיניתי בכלל את ההגדלה הזוויתית. אבל מה שאתם רואים, שקבוצת קרניים שהיו קודם ממשיכות ומפספסות בגמרי את העדשה העינית, העדשה הזאת, עכשיו נכנסות בתוכו, ולכן אנחנו מקבלים שדה ראייה יותר גדול. אז זאת אומרת, מה שעשינו כאן זה הגדלת שדה ראייה, על ידי מה שנקרא עדשת שדה. על ידי עדשת שדה. הדבר הזה נקרא עדשת שדה או field lens. עדשה שמגדילה את שדה הראייה של הצופה. ועכשיו, אני ציירתי את זה באופן איכותי. הפרטים המדויקים לא כל כך חשובים לנו, אבל זה בדרך כלל המבנה של משקפת כמו שאתם מקבלים אותו, ובדרך כלל שתי העדשות האלה הן באות ביחד במכלול אחד שנקרא אייפיס, ואתם רואים את שתי יחידות של
שתי היחידות של המשקפת, זה עדשה אחת כאן עם אורך מוקד ארוך, וזוג של עדשות בתוך צינור קטן שהוא ה-eyepiece, וזה המשקפת בנויה מדברים האלה. טוב, אז זה ככה אנחנו בדרך כלל בונים אותו. באופן מעשי יש שתי בעיות עם זה, בעיות פרקטיות. קודם כל, איפה אישון יציאה עכשיו? אישון יציאה זה דמות של עדשה ראשונה, שזה המפתח כניסה או aperture stop, בתוך העדשות אחריו. וזה ברור שזה הדמות כאן, זאת אומרת, המקום של העין עכשיו זה כאן, ממש צמוד לזה. עכשיו, כמו שראינו קודם, אם זה משקפת צלפים, זה בעיה עם זה. אנחנו צריכים את המרחק. זאת אומרת, לא עושים את זה באופן מדויק. משנים את זה קצת, כדי שעדיין יישאר קצת מקום בין אישון היציאה והעדשה האחרונה. עוד דבר שעושים, הרבה משקפות, יש גם רטיקול או חוטים או איזה סימון במישור המשותף כאן לסמן את מרכז השדה. עכשיו, אם יש עדשה כאן, זה קשה לשים אותו שם. אז שוב פעם, העדשה הזו בדרך כלל באופן פרקטי, לא בדיוק במישור הזה. אבל אלה שיקולים פרקטיים. בסוף הדבר האופטיקה זה נושא פרקטי, ולא כל דבר שהוא נכון על הנייר זה הכי טוב באופן מעשי. אז בדרך כלל העדשות האלה הן במקורת לא בדיוק כמו שמצויר כאן, וכדי לתת קצת eye relief וקצת מקום לשים כל מיני דברים נוספים במישור של העדשה הזו. זה מזכיר לי בעוד בעיה שמחזיר אותנו לחתול בלילה. המקרה, אם העדשה נמצאת במישור הזה, ואתם רואים שמבחינת תאורה שבא מכאן, האור מתרכז על העדשה, ואופן חלקי מוחזר בהזרה באותו כיוון שהוא בא ממנו. עכשיו, למשקפת צבאית, זה בעיה מאוד רצינית. זה רגע שאתה מסתכל על האויב בעזרת המשקפת, אתה כאילו מסמן את עצמך, כי אתה שמת רטרו-רפלקטור בדיוק במקום שאתה נמצא. וזה בעיה ידועה. ועושים כל מיני תכסיסים כדי שלא יהיה שום אלמנט אופטי קרוב למישור הזה, שזה עוד פעם מקלקל את התכנון האידיאלי כאן. אבל התקרת זכוכית במישור הזה הופך את המשקפת לחיות כמו העין של חתול, שזוהה בלילה, וזה בדיוק מה שאתה לא רוצה. אז זה עוד שיקול שבהתחלה לא חושבים על זה עד שקורה משהו, ואז שמים לב שזה סכנה. טוב, זה בעצם מה שרציתי לספר לכם על המשקפת כדוגמה של מערכת אופטית. עכשיו, טיפה פילוסופיה. הפילוסופיה זה ככה. אנחנו התחלנו עם התכונות של עדשה פשוטה, ואת זה איכשהו עם נוסחה שכבר נראית קצת מסובכת, אנחנו הצלחנו להבין את העדשה הפשוטה. אחר כך לקחתי את העקרונות, קרניים מקבילות, מתמקות בציר, קרן דרך המרכז ממשיכה ישר ודברים כאלה, ובניתי מערכות אופטיות עם זה. והעיקרון שאני רוצה להגיד לכם, זה שבכל מקרה שאתם מתחשבים באיזושהי מערכת אופטית, הדרך הנכונה לחשוב על זה בהתחלה, זה דרך ציור קרניים. תמיד בעזרת העיקרון הזה של האור מהמוקד, יוצא מקביל בצד השני ואין הלאה, אנחנו יכולים לצייר תמונה בערך של מערך הקרניים, דרך המערכת, ולראות מה התפקיד של כל חלק מהמערכת אופטית ואיך זה עובד. זה לא כמותי. זה מאוד קשה לעשות את כל הדברים שעשינו כאן באופן כמותי. אתם יכולים לעשות את זה בעזרת מחשב. לעבור דרך הקרניים ולראות בדיוק מה קורה בכל משטח, אבל אם אין תוכנית מוכנה לזה, זה מאוד מסובך. אז אנחנו עושים את זה באופן איכותי בערך, כדי לברר את התפקיד של כל אלמנט במערכת אופטית, איך לבנות אותו, איפה בערך ילכו הקרניים, אבל אנחנו צריכים בכל זאת כלים לטפל בבעיות בצורה יותר מדויקת, וזה מה שאנחנו נמשיך איתו.
עכשיו, יש שני כיוונים שאפשר ללכת. אחד מהם זה לקחת דבר כזה ולנתח אותו באופן מדויק עם מחשב. ועם המחשב אולי אנחנו מקבלים תשובות מדויקות, אבל לא לומדים כל כך הרבה באופן כללי. מה שאפשר לעשות עם מחשב זה לוותר על הקירוב שסינוס I שווה ל-I. אפשר לשים את הסינוסים, מה אכפת למחשב שהוא יחשב כמה סינוסים בדרך. אז אפשר לעשות חישובים מדויקים מלאים בעזרת מחשב של מהלך קרניים. אבל זה עושים רק אחרי שעשינו את הקירוב הראשון בעזרת אופטיקה גאוסית, אחרת אפשר לעשות טעויות גדולות. הדרך השנייה לעבוד, וזה מה שאני רוצה ללמד אתכם כאן, זה לנסח את האופטיקה הפשוטה בצורה שזה קל מאוד להוסיף עוד אלמנטים ואלמנטים אחר כך, וללמוד לעשות את זה בערך באופן אנליטי, כדי שאפשר להמשיך את הרעיון הכללי של אופטיקה גאוסית באופן מדויק דרך כל מערכת מסובכת, ואחר כך, בסוף, אולי אפשר לבוא לתוכנית מחשב שלוקחת בחשבון סינוסים ודברים כאלה, כדי לעשות את העבודה בצורה מדויקת. זה אנחנו כמעט ולא ניגע בקורס הזה, בשכלולים כמו סינוס I לא שווה ל-I. אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה להתחיל את הנושא של ניסוח של חוק סנל על ידי מטריצות. עכשיו, הדבר הזה הוא מאוד פשוט ולדעתי מאוד אלגנטי וחוסך הרבה עבודה וגם נותן לנו הבנה מאוד טובה שמה שקורה בתוך המערכת אופטית. אז אנחנו עומדים ליצור עכשיו שני מטריצות בסיסיות. הראשון זה יהיה מטריצה שפירה. וזה בערך אותו ציור שהשתמשנו בהתחלה. בעצם בדיוק אותו ציור שהשתמשנו בהתחלה. יש לנו משטח עם מרכז עקומיות, כך שכאן הרדיוס R. אנחנו ניקח, זה קו מקביל, פשוט קו מבנה, מקביל לציר, ו... אנחנו ניקח עכשיו קרן שבא כאן, נשברת בצורה כזו, ועוד קו שאנחנו נצטריך אותו, הקו הזה, דרך המרכז. עכשיו, כמו שראינו קודם, זה I, זה R, כאן יש תטא 1, כאן יש תטא 2. המרחק הזה הוא h, וזה בדיוק אותו ציור שלנו קודם. הזווית היה זווית פי, ומה שרשמנו קודם היה ש מיו יש לנו מיו 1 סינוס I שווה למיו 2 סינוס R, או מיו 1 בלי הסינוסים עכשיו, עוד פעם זה אופטיקה פראקסיאלית, מיו 1 כפול תטא 1 פלוס פי שווה למיו 2 כפול תטא 2 פלוס פי. נבדוק, תטא 2 פלוס זה גם פי, תטא 2 פלוס פי זה R, ותטא 1 פלוס פי זה I. טוב.
עכשיו, אם אני כותב את פי שווה ל-H חלקי R, שוב פעם, אותו דבר שעשינו קודם, אנחנו מקבלים שמיו אחד, תיטה אחד, פלוס מיו אחד, פי זה H חלקי R, שווה למיו שתיים, תיטה שתיים, פלוס מיו שתיים, H חלקי R, או אני יכול לכתוב את זה בצורה הבאה. סליחה? זה לא אמור להיות מ-2 כפול סינוס R, זה שורה עליונה? כן, תודה. יש לנו את הדבר הזה, ועכשיו אני רוצה לכתוב את מיו 2 את תיטה 2 כפונקציה של הדברים האחרים, אז יש לנו מיו 2 תיטה 2 שווה למיו 1 תיטה 1 פלוס h כפול מיו 2 מינוס מיו 1 חלקי r. עכשיו, אני רוצה להגדיר משתנים מיו תטא, משתנה אחד, ו-H זה משתנה השני. ונכתוב את הדבר הזה בצורה של מטריצה. והווקטור של המטריצה, הווקטור של המטריצה תהיה H מיו תטא. אתם תראו אחר כך למה זה נוח לי להשתמש במיו תטא, ולא בתטא עצמו. H של מיו תטא. אז אנחנו נגיד שה... H ומיו תטא במישור 1, ובמרחב מספר 1 ובמרחב מספר 2. אז אם אני כותב את זה ככה, זה ברור שהגובה של הקרן שאני עובר מתווך 1 לתווך 2 לא השתנה. זאת אומרת, h שווה ל-h, כאן, ויש לי מיו תטא ב-2 שווה למיו תטא של 1, פלוס, עכשיו, השני כאן הוא שווה ל-z כפול z, פלוס z כפול z, אז זה אני, וזה שווה ל... H מיו תטא 2. טוב, זה מיו תטא במרחב שני שווה ל-H כפול, זה נותן לי מיו 2 מינוס מיו 1 חלקי R כאן ו-0 כאן. אוקיי? אז אני כתבתי את הדבר הזה בצורה של המטריצה. והמטריצה כאן זה מטריצה שאנחנו נקרא לזה R. אני שם שני קווים מתחת כדי שזה יהיה ברור שזה מטריצה וזה לא הרדיוס. טוב, אז זה קשר פשוט, ליניארי. עכשיו אנחנו נעשה אותו דבר בשביל מטריצה טרנסלציה. העתקה. טרנסלציה. כן. בשורה האחרונה של לוג 3, בתוך הסוגריים צריך להיות מיו 1 לוג 3. בתוך הסוגריים מיו 1 מינוס 2. מיו 1, זה צריך, זה חשוב, לנסה את זה נכון. מיו, רגע אחד. מיו 2 תטא 2 שווה למיו 1. אז זה מיו אחד, אתה צודק, תודה רבה, באמת, היינו נורא מתבלבלים אחר כך. אתם צריכים לעקוב אחריי, סימנים, אני בין הגרועים ביותר בעולם ביחס לסימנים, אז מתמטיקה באופן כללי, אבל תודה רבה. מיו אחד מינוס מיו שתיים, ככה. אוקיי, מטריצה העתקה.
שמיצית ההתקה זה כמעט טריוויאלי. כל, אנחנו מציירים את המצב, כאן הציר, וכאן יש לנו קרן, שיש לנו H, ויש לנו H, ואנחנו עוברים מהמקום הזה למקום הזה. וזה הזווית תטא. עכשיו, זה בתוך אזור הומוגני. פשוט מעביר את המישור של התעניינות מכאן לכאן. אחר כך תראו למה, כי אנחנו נשתמש בשני הפעולות האלה בלבד, לבנות כל מערכת אופטית שאנחנו רוצים. או שפירה או התקה. אז התקה זה מאוד פשוט, יש לי H1 כאן, H2 כאן, תטא לא משתנה, ובתוך בתוך המרחב הזה, אז יש לנו הדבר הבא, תטא 2 שווה לתטא 1, אבל זה כל אותו מיו, אז אני יכול לכתוב מיו תטא 2 שווה למיו תטא 1, ויש לנו H2 שווה ל-H1 פלוס L כפול תטא. ואני אכתוב את זה שווה ל-H1 פלוס L חלקי מיו כפול מיו תטא. ועכשיו אני רוצה לנסח את זה עם אותם שתי המטריצות, H מיו תטא 2 שווה למשהו כפול H מיו תטא 1, אז H2 שווה ל-H1 פלוס L חלקי מיו כפול מיו תטא, ומיו תטא 2 שווה למיו תטא 1, זאת אומרת, זה מטריצה שמטריצת טרנסלציה. מטריצת התקה, כן. אתה יכול לבקשה לתאר איזה מקרה זה? איזה מקרה ספציפי? כן, בוא נגיד שיש לנו עד השעבה. כן, עד השעבה. אז הקרניים שלי נכנסות לשבירה כאן. עכשיו, מכאן לכאן, פשוט ממשיך בקו ישור. אז יהיו לי מטריצה כאן, מטריצה בשביל התקה, ועוד מטריצה שבירה. אלא, זה דוגמה, אבל אנחנו מיד נשתמש בזה. Okay? אז זה מטריצת ההתקה. עכשיו, כל מערכת אופטית שבנויה ממשטחים כדוריים על, על אורך של הציר האופטי, אפשר לתאר על ידי שני סוגי מטריצה האלה. אין צורך לאלמנטים נוספים. אז אנחנו פשוט נתאר על ידי R1, T1, R2, T2 ככה, כמה מערכת כמה מסובכת שאנחנו רוצים. אנחנו יודעים איך להכפיל מטריצות, וכתוצאה מזה אנחנו נמצא את H מיו תטא בסוף כפונקציה של H מיו תטא בהתחלה. ועכשיו נשתמש בזה לכמה דוגמאות. הוא מאוד פשוט, ואנחנו לא צריכים להסתבך עם זה. ונותן לנו גישה טובה לכל הוכחות של אופטיקה גיאומטרית. כן. רגע, כל הרעיון כאן זה הרעיון של אופטיקה פרקסיאלית, זוויות קטנות. אם האופטיקה, אם הזוויות הן קטנות, אז בעצם כל המשטחים הכדוריים הם פחות יותר מישורים. אם הזווית כאן היא קטנה, אני רק מעוניין בקטע המרכזי, אז זה ברור שזה קירוב, רק רגע שאני כתבתי את הקירוב הזה, הקירוב נכון רק בשביל זוויות קטנות. וכל שאני אומר עכשיו זה רק בשביל זוויות קטנות. ואז הבעיה שלך פתורה. טוב, ניקח את המקרה של עדשה פשוטה, שהוכחנו עם קצת זהה קודם, ונראה איך זה יוצא עכשיו. אז העדשה הפשוטה עשויה תשימו לב ששמתי את הרדיוסים באותו כיוון. שניכם יהיו חיוביים. אני לא רוצה יותר מדי להסתבך עם סימנים, ושמתי את שני ארים חיוביים. אז עכשיו, אני רוצה לתאר את המערכת הזאת על ידי הדבר הבא. קודם כל יהיה
מטריצה שבירה במשטח הראשון, יהיה טרנסלציה מכאן לכאן, ומטריצה, אז נקרא, אני כתוב את המכתבים, מספרים למעלה, לא להתבלבל עם R1 ו-R2 למעלה. ויש רק T1 בתוך זה, אז אז אני לא צריך לתת למספר. יש עוד דבר שאני אוסיף כאן, זה אובי T של העדשה. אני אחר כך נעשה את ה-T הזה 0, אבל אני רוצה שהוא יהיה בפנים בינתיים. T שווה ל-T, אובי T, ויש לנו את המקדם שבירה מיו של העדשה, כשנניח שיש לנו אחד כאן ואחד כאן. אז עכשיו אנחנו נתאר את זה על ידי מטריצות, ותשימו לב לסדר של המטריצות. מיו, תטא, H, H מיו תטא, יציאה, יציאה זה קטן הזה, אז הוא שווה לבופן פורמלי, זה יהיה R2, RT, R1. כפול H מיו תטא אין. ואנחנו עכשיו נכתוב את המטריצות, שווה ל-R השנית. אז תמיד מתחילים בסוף עם זה. אז המטריצה האחרונה היא מטריצה שמחקתי בוודאי, בואו נכתוב את זה בהזרה. מטריצה זה 1, 1, 0 ו... אה, סליחה, כן, כן, כן. לא צריך לכתוב. אוקיי. אז יקיע לי 1, 0. עכשיו, מיו 1 היה בצד שמאל, שזה מיו, מינוס 1, חלקי R2. טרנסלציה, יהיה 1, 1, 0, T חלקי מיו. המטריצה השלישית יהיה 1, 0. עכשיו זה 1 מינוס מיו חלקי R1 ו-1. למה זה 1 מינוס מיו? כי זה ראשון מינוס השני. ושטח 1. אנחנו נכפיל את המטריצות האלה ביחד, ו... למה זה מיו מינוס אחד כאן? מבינים? למה זה... זה צריך להיות זה מיו בצד שמאל מינוס מיו בצד ימין של המשטח. אז שמאל ימין של ראשון זה מיו מינוס אחד, וכאן זה אחד מינוס מיו. אז יש לנו את כל הדברים האלה. עכשיו נכפיל את... אתם יודעים מה, זה כדי לא לסבך אתכם, אני יודע להכפיל מטריצות, אתם גם יודעים להכפיל מטריצות, נכון? בואו נשים את T שווה ל-0 בינתיים, אחר כך אפשר לשים T בהזרה. נכסף T שווה ל-0, זה עדשה דקה, כש-T שווה ל-0, ואז זה הרבה יותר קל לעשות את המטריצה, כי זה 1, 1, 0, 0, אפשר להזניח אותו, ואז יש לנו את הדבר הבא. 1, 0 כפול זה נותן לי 1, 1, 0 כפול זה נותן לי 0. עכשיו כאן זה הפרובלמטי. זה יהיה מיו מינוס 1 חלקי R2 פלוס 1 חלקי מיו כפול R1, זה מיו מינוס 1 כפול 1 חלקי R2 מינוס 1 חלקי R1. 0, וזה כפול זה כפול זה נותן לנו 1. אוקיי? זה ה... זה מטריצה בשביל עדשה דקה, ואנחנו יודעים מה זה ערך של אורך של המוקד, זה מיו מינוס 1 כפול 1 חלקי R1 מינוס 1 חלקי R2, זאת אומרת, בשביל עדשה דקה,
יש לנו מטריצה 1, 1, 0, מינוס 1 חלקי F. וזה, כשהגדרנו את F קודם, על ידי בצורה אלג'יברית, כמו מינוס 1 כפול זה. עכשיו, בואו נראה אם זה נכון לגבי מה שאנחנו חושבים. אני אקח את המטריצה הזאת, אני מפעיל את זה קודם כל על... ניקח את המקרה, הנה העדשה, אני אקח את המקרה שנכנס לתוך העדשה קרן מקבילה, בגובה H. קרן מקבילה נכנסת בגובה H, זאת אומרת בכניסה יש לי H מיו תטא. בכניסה יהיה שווה ל-H ותטא הוא 0. H ו-0. ואז אני מקבל ש-H ומיו תטא זה in. H מיו תטא out שווה ל-1, 0, מינוס 1 חלקי F, 1 כפול H, 0, שווה ל-H מינוס H חלקי F. אבל הנה, ציירתי את הציור ואז נשארתי מקום בשביל תשובה. כאן העדשה, כאן נכנס הקרן בגובה H, ואתם רואים שהזווית תטא, תטא באמת שווה למינוס H חלקי F. זה מינוס כי הקרן יורדת. אז זה מינוס H חלקי F בדיוק כמו שקיבלנו כאן. קיבלנו מיו תטא, אבל מיו שווה לאחד באזור הזה, אז... זה באמת נכון, זה נותן לי את התשובה הנכונה, זה פשוט דוגמה. אבל מה שיפה כאן, שעכשיו אני יכול לטפל בכל קרן, בכל גובה, בכל זווית שאני רוצה. אני לא מוגבל לכמיים שבמקרה עוברות דרך הפוקוס או דרך מרכז העדשה. אני יכול לטפל בכל עדשה, כל קרן שאני רוצה בצורה כזו. וככה אנחנו מקבלים, זה כל היופי של השיטה הזו. ועכשיו, אני רוצה להמשיך עם ניתוח של זה, ונראה לאן אנחנו יכולים ללכת עם זה. וכדי לעשות את זה, אני מניח עכשיו שלמשל, לא הנחתי ש-T היה 0. אם T לא היה 0, אז זה היה יותר, מסובך. היו גם זה אולי לא היה 1, היה משהו כאן, היה משהו כאן, והיה משהו כאן. די מסובכים, אפילו תרגיל פשוט כזה, ההכפלה של שלושת המטריצות, נותן לי משהו לא כל כך פשוט. דרך אגב, דבר ששכחתי להגיד לכם קודם, אבל כאן זה דבר רגע טוב להזכיר את זה. מה הדטרמיננטה של, של המטריצה שבירה? 1. מה הדטרמיננטה של T? 1. אז כל כפל של כל המטריצות תמיד צריך לתת לי דטרמיננטה 1. כאן אתם רואים אותו בעדשה דקה, דטרמיננטה 1. כל מערכת אופטית שאני אבנה, כמה שהיא מסובכת, הדטרמיננטה של המטריצה שמתארת צריך להיות 1. וזאת הסיבה שבחרנו את המשתנה מיו כפול תטא. אם לא היינו בוחרים את זה, אז זה לא היה יוצא תמיד 1. אז הדטרמיננטה של כל המטריצות שאנחנו מטפלים בהן כאן, זה תמיד שווה ל-1. אוקיי, עכשיו לחזור לבעיה המסובכת. אנחנו... ניקח את הדבר הבא. קופסה שחורה, כאן, שמתוארת על ידי מטריצה A, B, C ו-D. וזאת מערכת אופטית מסובכת, אולי עדשה עבה, אולי 75 עדשות, אולי מלאות באמצע וכל דבר שאתם רוצים. מתואר על ידי A, B, C ו-D. עכשיו אני עומד לעשות את דבר פשוט. אני רוצה לבנות מזה מערכת הדמיה. ומה זה המערכת הדמיה? שאני שם עצם כאן ומקבל דמות כאן. המרחק U יהיה עד לכאן, עד למשטח הראשון. ובמקרה הסוגריים כאן הם גם המשטחים של העדשות, וזה מינוס U, וזה V. מינוס U כי הוא בצד שמאל.
אוקיי. אז עכשיו, מאיזה מטריצה מתארת את ההדמיה מכאן לכאן? אז המטריצה היא כאן. T1, A, B, C, D, המטריצה זה, T2. זה מתאר את ההדמיה באופן כללי. הרי T1 ו-T2 הם מסוג של מטריצות ההעתקה שיש לנו שם. זאת אומרת, המטריצה שמתארת את כל המערכת הזאת, היא, וזה שווה, נקרא לזה A, B, C ו-D, ואנחנו מקבלים ש-A, B, C ו-D שווה. עכשיו, תמיד מטילים בצד ימין, זאת אומרת, המטריצה ההעתקה הראשונה זה 1, 1, 0, וזה V חלקי, V חלקי מיו, אבל מיו שווה ל-1 כאן, ומיו שווה ל-1 כאן, אז זה זה. A, B, C, D בשביל הדשה, ו-1 מינוס U, 0, 1 בשביל הצד שמאל. זאת מטריצה שמתארת את כל הדרך מכאן עד לכאן. ועכשיו זה אנחנו צריכים להכפיל אותו. וזה צורך קצת עבודה, אז נעשה בשלבים, 0, 1, כפול A, זה ניתן לנו C, ועכשיו יש לי מינוס A, U, פלוס B, ומינוס C, U, וזה שווה ל... 1 פלוס, לא, A. A פלוס V, C. A פלוס V, C. C. מינוס A, U. פלוס B. מינוס V, C. סליחה? האחרון. רגע, מה קרה עם D? מה קרה עם D? D, זה כאן. מה עשיתי? אפס? אחד ואלתי כאן. זה C מינוס C U, פלוס מינוס C U פלוס D, תודה, כן. עכשיו, עשיתי איזה טעות עם זה? כן, כבר עשיתי טעות עם זה. זה V מינוס V C U פלוס V D. אני מצטער שזה מסובך, וזה היחיד שהוא מסובך. מינוס C U פלוס D. אוקיי. אז כאן יש לכם את, את המטריצה השלמה. טוב, עכשיו קצת פיזיקה. זה סתם מתמטיקה. אבל קצת פיזיקה. יש לי מערכת הדמיה כאן, שמתוארת על ידי הדיאגרמה. מה אני מתכוון על ידי הדמיה? זה דמות. כאן זה דמות וכאן עצם. מה שאני מתכוון זה כל קרן שיוצאת מכאן נכנסת לאותה נקודה כאן, אם אפשר. ככה מה שאני מתכוון על ידי הדמיה. אני שם כאן מדורה או שמש ואני מקבל כאן נקודה חמה. אז כל הקרניים מכל הכיוונים השונים מרוכזים על ידי העדשה לתוך הנקודה הזאת. עכשיו, מה זאת אומרת? אני מתהיל בגובה h מסוים בנקודה הזו, ואני גומר בנקודה h אחרת, בלתי תלוי בתטא. זאת אומרת, כל התטא הם השונים, נותנים לי אותו ה-h. איזה אלמנט מ-a, b, c ו-d צריך להיות 0? אולי שכחתם את המשמעות של ה... זה B, נכון. זה H מיו תטא out שווה ל-A, B, C, D כפול H מיו תטא in. אז מה שאמרנו ש-H זה לא צריך להיות קשר בין H out ו-תטא in. וה-H out, תטא in, קשורים על ידי B.
אז B צריך להיות 0. אז הדמיה אקוויבלנטית ל-B שווה ל-0. עכשיו, אם הדטרמיננטה הוא 1, מה עוד אנחנו יכולים להגיד על הדמיה? A כפול D שווה ל-1. זאת אומרת, יש לנו שני ביטויים בשביל ההדמיה, AD שווה ל-1 או B שווה ל-0. הם נותנים לנו שתי נוסחות ידועות בשביל הדמיה, והם ככה. B שווה ל-0 הראשון נותן לי ש-A מינוס AU פלוס B מינוס VCU פלוס VD שווה ל-0. זה אחד מהם. השני היא כ-A פלוס VC כפול מינוס CU פלוס D שווה ל-1. אוקיי, בינתיים לא אמרנו כלום, כי אנחנו לא יודעים מה זה A, B, C ו-D. בואו ניקח את המקרה שבהקתי עכשיו, של עדשה פשוטה. עדשה פשוטה, ה-A, B, C, D שווה ל-1, 1, 0, מינוס 1 חלקי F. אוקיי? ניקח את המקרה הזה של עדשה פשוטה, ואז יש לנו אפשרות לטפל בזה. אז בואו ניקח את הראשון, זה מינוס A שווה ל-1, C שווה ל-מינוס 1 חלקי F, D שווה ל-1 ו-B שווה ל-0. אמרתי את זה פשוט בשביל עצמי, שאני לא אצטרך להסתכל כל הזמן. מינוס U פלוס 0, מינוס V, U חלקי F, סימן פלוס, פלוס V, D, פלוס V, כפול D שווה ל-0. הדבר הזה, אם אני מחלק את הנוסחה הזו ב-UV, אני מקבל מינוס 1 חלקי V, פלוס 1 חלקי F, פלוס 1 חלקי U, שווה ל-0. זאת אומרת, 1 חלקי V, מינוס 1 חלקי U, שווה ל-1 חלקי F. ידוע לנו. זאת אומרת, זה המקרה של נוסחה בשביל עדשה פשוטה. ומה שיותר טוב, זה שעכשיו אנחנו יכולים לעשות אותו בשביל כל עדשה. אם אני יודע את הפרטים של עדשה, אני מחשב את A, B, C, D הקטנים, וכתוצאה מזה אני יכול לחשב את העצם ודמות בשביל כל עדשה, כל מערכת אופטית, כמה היא מסובכת. זאת גישה אחת, מה עם זה עשינו? עכשיו נוסחה הזאת, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים A זה 1 פלוס 1 פלוס V חלקי F מינוס כפול מינוס C זה 1 חלקי F זה U חלקי F פלוס 1 שווה ל-1, או אם אני מכפיל עכשיו ב-F בריבוע אני מקבל F מינוס V כפול U פלוס F שווה ל-F בריבוע. וזה נוסחה אלטרנטיבית לנוסחה הזו. זה נקרא משפט יצרני עדשות, וזה נקרא משפט ניוטון. ובדרך כלל לומדים את זה. בבית ספר לומדים את הנוסחה הזו. בעצם זה הרבה יותר שימושי. הרבה יותר קל להשתמש בו, ואתם תראו אחר כך שיש לזה משמעות ישירה לעדשות מסובכות, וזה הרבה יותר קשה להשתמש בו. אבל אלה שתי עכשיו הם אומרים בדיוק אותו הדבר. בעצם אפשר להוכיח אחד מהשני. הם לא... כי בסוף הדבר קיבלנו את שניהם מהדטרמיננטה שווה לאחד, שהוא נכון בשביל כל מערכת. ובלי ספק. טוב, אז כאן אתם רואים את כאן אתם רואים את השימוש של המטריצות כדי ליצור את לבטא את הבעיה של הדמיה.
עכשיו, אני הייתי רוצה להמשיך עם הבעיה של עדשות עבות יותר, גם לדברים, אבל זה לא כדאי להתחיל את זה 4 דקות לפני סוף ההרצאה. אז כמה, אני רוצה להגיד במקום זה כמה דברים כלליים שחשוב להגיד אותם באיזשהו שלב. אז אנחנו, דברים כלליים ביחס לעדשות. אף אחד לא שאל אותי למה בחרתי משטחים כדוריים. ויש בדרך כלל הרגשה שכל הזוויות הקטנות זה יפה מאוד, אבל באופן פרקטי זוויות הן גם חשובות. זוויות גדולות גם חשובות. אז אנחנו באופן כללי יכול לבחור איזה משטחים אנחנו רוצים, ויש באמת מספר של מקרים שמשטח לא כדורי הוא הרבה יותר טוב ממשטח כדורי. אבל מבחינה פרקטית, ייצור של משטח כדורי זה פשוט מאוד. יש שיטות מאוד ידועות וקל מאוד ליישם אותן, ליצור משטחים טובים כדוריים. והסיבה שאנחנו מתייחסים כל הזמן למשטחים כדוריים זה רק הסיבה הזאת. שאם אנחנו היינו מכניסים משטחים פרבולואידיים, או משטחים אליפסואידיים, או דברים כאלה, אולי זה היה משפר קצת את הביצועים של עדשות, אבל באופן כללי לא משתמשים בהם, חוץ מעדשות מאוד מאוד מסובכות, בגלל הקושי בייצור. אז הדבר שאני מציג כל עדשה על ידי משטחים כדוריים, זה לא קירוב מתמטי פשוט. זה בגלל זה שבאופן פרקטי הם המשטחים היחידים שהם חשובים. זה דבר אחד. דבר שני, זה שהמקדם שפירה שהכנסתי כאן הוא בעצם לא רלוונטי או לא משתנה, הוא קבוע. ובאופן מעשי המקדם שפירה פונקציה של אורך הגל. וזה ראינו בשאלות הפשוטות שהיו לנו בהתחלה. אז השאלות, אז המקדם שפירה היא פונקציה של אורך גל, ולכן כל התוצאות שאנחנו מקבלים כאן הם מה שנקרא תוצאות מונוקרומטיות, הם תוצאות שרק מתייחסות לאורך גל אחד בודד. אז אתם צריכים לזכור שכשאנחנו באים לעדשות מסובכות יותר, יש לקחת בחשבון שמקדם השפירה פונקציה של אורך גל, ואנחנו נצטרך לקחת את כל זה בחשבון. טוב, אז אני רק אגיד לכם שני מילים על מה אנחנו עומדים לעשות פעם הבאה. אנחנו, בפעם הבאה אנחנו ניקח את העדשה הכללית ביותר, A, B, C, D, ואני רוצה להראות לכם שבעזרת הגדרה של שני מקומות חדשים, יש לנו שני נקודות שהמוקדים, מוקדים F ו-F, כן? שני מוקדים, אנחנו מסמנים תכונה מסוימת של עדשה. עכשיו אני רוצה להראות לכם שיש עוד כמה מקומות באורך של הציר הזה שמסמנים תכונות של עדשה. ואנחנו נראה שלמרות שמערכת אופטית יכולה להיות מסובכת מאוד, אנחנו יכולים תמיד לתאר את זה כשתי עדשות פשוטות בתנאים מסוימים, שתי עדשות פשוטות, אחד בשביל קרניים שבאים מצד שמאל, אחד בשביל קרניים מצד ימין, וכל מערכת אופטית שאפשר לתאר בצורה כזו. אבל זה אנחנו נעשה בשיעור הבא, שיהיה בפיזיקה, שיהיה כאן בחדר הזה. כאן.